טוב, למבוטחי בריאות רבים לא תמיד ממש ברור מהם הקריטריונים לקבלת קצבת סיעוד במסגרת הפוליסה. בדיוק בשביל זה נמצאת איתנו הבוקר מיכל אש, מנהלת מקצועית במרכז אופק לזכויות רפואיות. בוקר טוב. אנחנו ממש בסדרה בהמשכים, האמת שכל פעם אנחנו מדברים על זה. בואי טיפה נחזור ונדבר על הקריטריונים לקבלת קצבת סיעוד. באמת, אחרי התוכניות הקודמות שדיברנו על הקושי של המבוטחים לקבל את קצבת הסיעוד מחברות הביטוח, עלו הרבה שאלות, הגיעו אלינו, אני מבינה שגם הגיעו אליכם. שאלות למעשה, מה הקריטריונים לקבל קצבת סיעוד? מה חברות הביטוח בודקות? אז אנחנו יודעים שהפוליסת סיעוד זה חוזה לכל דבר. זאת אומרת, זה חוזה שמחייב את המבוטח ואת המבטחת, חברת הביטוח, לשלם סכום מסוים לתקופה מוגדרת מראש, וגם הסכום כמובן ידוע מראש. שאלת השאלה, מה בעצם הקריטריונים לקבל? אז חברות הביטוח בודקות את זה בשני מישורים. המישור הראשון הוא המישור הקוגנטיבי, השכלי, והמישור השני הוא המישור התפקודי. אין חובה לענות על שני הפרמטרים, אבל מספיק אחד מהם, בהנחה שעונים לתנאי הפוליסה. אוקיי. אז אם אנחנו מדברים על המישור הקוגנטיבי, אז כמובן שמדובר על ירידה קוגנטיבית מובחנת על ידי רופא מומחה. זה אומר חוסר תובנה, בעיות בזיכרון ארוך טווח, קצר טווח, מסוכנות עצמית, וכמובן זה נבדק על ידי מבחנים שעושה פסיכוגריאטר או נוירולוג, שבוחנים בעצם את רמת הירידה הקוגנטיבית. אני חייבת שנייה לפתוח סוגריים. האם מדובר על אותם מבחנים שבאמת אנחנו שומעים רק את הסיפורים, את סוף הסיפורים, על כמה הם מטרטרים את האנשים, על מבחנים קשים? לא, מדובר על מבחן שמבוצע על ידי פסיכוגריאטר או נוירולוג באופן שוטף אצל כל בן אדם שיש לו ירידה קוגנטיבית. זה נקרא מבחן מינימנטל. הפוליסה עצמה קובעת שזכאות היא מרמה בינונית ומעלה. מה זה מרמה בינונית ומעלה? פה נשאלת השאלה, ופה בדיוק הבעיה של המבוטחים, בהרבה מאוד מקרים. אוקיי. המישור השני הוא מישור תפקודי. זאת אומרת, יש שש פעולות בסיסיות שמוגדרות על ידי המפקח על הביטוח. רחצה, הלבשה, הזנה, מעברים, זה היכולת לעבור משכיבה לישיבה, מישיבה לעמידה, ניידות, ושליטה על סוגרים. חזרנו לטיפת חלב. כן, אבל אני רוצה לשאול שאלת ביניים. האם יש איזשהו מצב שאם רופא מצהיר שהבן אדם לקה בו, זה אוטומטי ציודי? אין שום דבר אוטומטי מול חברות הביטוח. אין שום דבר אוטומטי? שום דבר, הם שולחות רופא מטעמם, דיברנו על זה גם בתוכניות הקודמות. במרבית המקרים הם ישלחו רופא מטעמם לבדוק את המצב של המבוטח. זה רופא שמקבל את משכורתו מחברת הביטוח. האינטרס שלו הוא ברור. בנוסף, גם כשרופא כבר ממליץ, הם ישלחו חוקר פרטי במטרה לנסות להכשיל את אותו מבוטח מלקבל את הקצבה שלה הוא זכאי על פי תנאי הפוליסה, וזה מסכת יסורים שעוברים המבוטחים ויותר מזה המשפחות שלהם. אין אפשרות לאדם הפרטי שמבוטח בביטוח סיעודי לבקש רופא מטעמו או רופא, מה שנקרא, ניטרלי? יש דבר כזה בלקסיקון בכלל? לא. תנאי הפוליסה קובעים שלזכות חברת הביטוח עומדת האפשרות לשלוח רופא מטעמה. גם אם מאשר את התקופה, היא יכולה לשלוח את הרופא לאחר אישור הפוליסה, כל חצי שנה, כל שנה, לבדוק שבאמת עדיין המצב נמצא כהגדרתו בפוליסה. עכשיו, יש איזה שהם מדדים שיכולים להשתנות בין כל פוליסה? למשל, הקלה, פוליסה שהיא מקלה יותר, שאתה יכול להיחשב לסיעודי גם אם אתה יכול, לא יודע מה, להוציא אוכל לבד מה... אז היום הפוליסה, דבר ראשון, רוב האנשים מבוטחים בפוליסה האחידה שמשווקת על ידי קופות החולים, ושם התנאים הם זהים לחלוטין, גם גובה הפיצוי, גם תקופת הפיצוי וגם הקריטריונים לקבלה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הנושא התפקודי, צריך לפחות 3 מתוך 6 פעולות שלא ניתן לבצע באופן עצמאי את מרביתן, זאת אומרת, מעל 50%. וואו. אפילו. יש פוליסות ישנות מאוד, ששם היה צריך כבר 4 פעולות ו-5 פעולות. היום רוב הפוליסות, הרוב המכריע של הפוליסות, מדובר על 3 מתוך 6 פעולות. זה פוליסה לחמש שנים, נכון? זה פוליסה, האחידה היא פוליסה לחמש שנים. כמובן שכל אחד יכול לבטח את עצמו גם מעבר לכך. כן. תלוי כמה הוא שונא סיכון או אוהב סיכון. וגם דיברנו על זה שעצם העובדה שיש כפל ביטוחים בביטוח סיעודי, זה לטובת או לא לטובת? לטובת המבוטח, ניתן לקבל גם וגם וגם. אין שום מניעה לקבל מכמה פוליסות, כל עוד עונים לקריטריונים של הפוליסה. עד כמה שזה מוזר, כדאי לעשות ביטוח סיעודי לילדים. נכון, לילדים קטנים, כי זה עולה כלום כסף וזה נשמר לכל החיים. באי, עושים לכם ביטוח? קוקוסים נגד קוקוסים? הם פה כבר, תעזוב אותם. מה זה ביטוח סיעודי? אלעד, מזג האוויר, מה קורה?